אני חושב שגם שחר חזר על זה, על הקשר בין הציונות לבין חוק יסוד הלאום. זה גם אגב ויכוח, אם הציונות עדיין משחק תפקיד אחר קום המדינה, אבל כשאתה אומר ציונות, ציונות של מי? אני קראתי ציונית של ז'בוטינסקי, למרות שהוא דוגל בארץ ישראל השלמה ונעזוב אותה לרגע. אבל קראתי גם את החזון שלו לגבי החוקה. הוא אומר, למעט הבטחת הרוב של העם היהודי, אסור בחוקה יהיה שום ביטוי ושום אפליה לעניין המיעוטים. שום ביטוי, שום אפליה, ואם אפילו יהיה ראש ממשלה יהודי, שיהיה לו סגן, שיהיה לו סגן ערבי. אז כשאתה אומר ציונות, אז איזה ציונות? אני דווקא כן, בדיוק. אז אם כבר דיברנו על הציונות, אני אגיד לכם מה התחושה שלי גם בהליכי החקיקה. וגם בעניין הזה שהכניסו זכות להגדרה עצמית, היסטורית, טבעית ודתית. אני חושב שהחוק הזה נכתב בצלמו, בדמותו, ובצלמה ובדמותה של הציונות הדתית. הם היו הרוח החיה, הם אשר השפיעו. הציונות הדתית, התפיסה שלה לארץ, לשטח כאן, היא תפיסה קניינית. היא תפיסה קניינית, היא תפיסה משיחית. והתפיסה הקניינית הזאת משפיעה לכל האורך. היא נתפסת כאילו כמדינה שייכת קשה, כי ארץ ישראל שייכת כאילו ליהודי, ניתנה ליהודי. הבעלות ניתנה ליהודי. ויש גם מצווה של יישוב הארץ. ואם אתה בוחן את כל ההקשר הזה, אני חושב שמי שבעצם כל החוק הזה נכתב בדיוק ברוחה ובצומה של הציונות הזאת, ואם היית הולך דווקא לציונות החילונית, אני חושב שחלק מהסיפים האלה בחוק יסוד הלאום לא היו קיימים. תגובה נוספת, יש לי כמה דקות? בסדר. לגבי ההתיישבות והפרשנות, אגב, אני חיפשתי דווקא סעיף ההתיישבות מאוד דומה, כיוון שאני גם מכיר מאחורי הקלעים איך נוסח סעיף 7 הסופי. הוא מאוד דומה לחוק ההסדרה. חוק ההסדרה שרוצים להכשיר התנחלויות שנבנו על קרקע של פלסטין נכתב ביסוס ההתיישבות, ביסוס ההתנחלות, מאוד דומה השיח הוא אותו שיח. לגבי ההגדרה הרחבה היא כן, שאת רוצה לאמץ, אולי כן מיישבת בין עקרון השוויון לבין ההתיישבות, כי המטרה בעצם היא לפרש את סעיף ההתיישבות בצורה כל כך מצומצמת, כדי שיחיה בשלום עם עקרון השוויון. יש גישה כזאת, שאם יש לך שתי נורמות חוקתיות כביכול מתנגשות, תנסה לפרש כל אחד מצומצם, תן לה מרחב מחיה מצומצם כדי שנוכל לחיות. אבל דווקא ההגדרה רחבה כשם פעולה, ליישב יהודים, לעודד יהודים להתיישב. איך לעודד יהודים להתיישב? אותן אפליות שדיברתי עליהן. ואחד האמצעים לעודד יהודים להתיישב זה הקמת יישובים ליהודים בלבד. ולכן דווקא אני חושב שההגדרה הרחבה בולעת בתוכה את ההגדרה הצרה ולא ההפך. אני רוצה להסכים איתך בפרשנות של חברי האחור. כאילו, יש כאן אקרופת איטבי, אני צבעים, חיתוכים. אם הגענו לשלב הזה של צבעים וחיתוכים ופה ושם ולהפריד ולקחת מפה אקלקטיקה וללכת לשם, זה מה שיש לנו בעיה מבחינת הפרשנות. וכששאלו את יוזמי החוק, ואני מחזיר להם אותה מטבע, למה לא להכניס סעיף השוויון? אמרו, כי אנחנו רוצים להכניס, רק אנחנו לא סומכים על בית המשפט. בהרכבו היום, איך יפרש את זה? וכרגע יש לי כאן סעיף דרקוני לטעמי. אין לך מה לדאוג, לא יהיה קיים. יש כאן סעיף דרקוני לטעמי, ואת אומרת שנייה אחת, יש פה סעיף בעייתי. אבל בואו ננסה לתת לסעיף הזה פרשנות. סליחה שאני אומר, זה כל כך מעולה, זה כדי להגיע לתוצאה שנחיה איתה בשלום. אני חושב שאם היינו נותנים לך היום את הבחירה בין שהסעיף הזה לא יהיה קיים, או ינוסח בצורה אחרת, שהמדינה תפעל לקידום ההתיישבות לטובת כל אזרחיה, כי בעצם הפרשנות שאת נותנת, הפרשנות שאת נותנת זה בדיוק בסופו של יום הדבר הזה, כי אם אני אשאל אותך מעשית, מה זאת אומרת תקציב ההשקעה הציבורית? שמה? שיהיה בית כנסת בכל יישוב? בסדר גמור, אז מה את כאילו אומרת, בכל יישוב לא יהיה תכנון נניח למשל למסגד? לא, זה לא שמענו. אבל אתה יודע שהבעיה היא שלא שואלים אותי, נכון? זאת אומרת, אנחנו לא מנסחים עכשיו את הסעיף. כן. הסעיף קיים. ולכן, בגלל שלא יתעשה, אנחנו שואלים מה הפרשנות הטובה ביותר. יעקב, דבר אחד. אתה אומר, יעקב, אנחנו צריכים לכבד את העדפה של יהודי לא לעבוד ליד ערבי. אל תגיד את זה יהודי לעבוד ליד יהודי. לא, אבל אני מבורש את זה ככה, כי זה לא מה שאתה אומר. אז אתה אומר, בעצם, אם היום אתה, אם היום... בסיני היא לוגית, אבל זה לא אותו מניע. אם יבוא היום יהודי מהעפולה ויגיד, אני לא רוצה למכור לערבים ולא רוצה שבהצעת קרקעות במכרזים יהיו ערבים, כי לא נוח לי, לא רוצה לראות ערבים בעיניים.
בוא נצא. אתה אומר את העדפה הזאת, אנחנו כן נחדם. אתה יכול לקחת את העדפה בפי בטחי גזעני, ואז פשוט לזרוק אותה. המהלך הזה הוא פשוט לא נכון. לא נכון כישראלי, כמשפטן, כמישהו שרוצה להציע את הסעיף הזה. לא, אני רק שואף, כאילו אם יש העדפה היום, נניח כרגע יש בית משותף, וכל הדיירים, 30 הדיירים בתוך הבית המשותף, מספנים ביניהם, לא נמכל לערב. האם זה נראה טוב בעיניך, צריך לכבד את ההחלטה הזאת? אני לא יודע, אני חושב שמה שצריך לעשות, זה לא לזלזל בסעיף מורשת. לא לזלזל. בטח שלא. אבל גם אל תזלזל ברגשות שלי, שבעצם אתה אומר לי, אני אין לי נגישות, אני אין לי נגישות, אין לי נגישות למרבית היישובים, לא יכול לעבור, כי בעצם אני לא בא להם טוב בעיניים. אז אני אומר לך, אני יכול לקחת חצי שנה במקום שלי, גם אני לא מרגיש טוב ברוב היישובים, כי אני לא בא להם טוב בעיניים, אני לא מסתכל על זה ככה. אז מה, התחושה שלי? לא, אני כן מסתכל על זה ככה. אני כן מסתכל על זה ככה, אתה יודע, כשאני מרים טלפון נניח לסקוטיה. ואני יודע שאם המבטא שלי יתגלה אחרי 5 דקות, סליחה, זה כבר לא אקטואלי. זה שהעדפה שלו, כי הוא לא רוצה להפחית את ערך הדירה, כי כרגע יש יהודים שם שלא בצורה גבוהה. אני חושב שהעדפה הזאת לא צריך לכבד אותה. היא העדפה גזענית, צריך לסול אותה לגמרי. אבל אפשר לפתור את זה. רגע, אנחנו עוד שומרים על תגובה.